שמענו את הדברים של אלוף הפיקוד, טולדנו, וכבר מתחילת האירוע, והוא מדבר על כך ממכת הפתיחה, דוקטור רפי ביטון, מדובר על הבלתי מעורבים, ואני, אתה מומחה למשפט בינלאומי, אתה מומחה להלכות האלה של האג וכל מה שקשור בזה, אנחנו שומעים בלתי מעורבים, אבל הבלתי מעורבים האלה הם בעצם המגן של אותם מחבלים, אז איך אתה חי בדיסוננס הזה, ואיך אתה עובד אל מול המערכות הבינלאומיות? אז תראה, במשפט הבינלאומי ההפרדה היא מאוד ברורה, בין לוחמים ללא לוחמים. ולכן האזרחים שנמצאים באזור של מטרות צבאיות הם אכן בלתי מעורבים והם non-combatants, זאת אומרת, לא לוחמים. ואליהם אי אפשר לכוון תקיפה. זאת אומרת, באף שלב אסור שהם יהיו היעד של התקיפה. ובאמת, זה עניין מסורתי של צה"ל מאז קומו, הוא לא מכוון אף פעם תקיפה למטרה לא צבאית. עכשיו אני שואל את השאלה, מה קורה כשמכוונים מתקפה למטרה צבאית, כמו שהיה במכת הפתיחה של המבצע הזה, ויודעים שיש אפשרות שייפגעו בלתי מעורבים. זאת אומרת, שייפגעו אנשים שהם לא לוחמים. במובן הזה אפשר בכל זאת, בניגוד הייתי אומר, דברי הבל שנשמעים בזמן האחרון קצת בתקשורת הישראלית, אפשר בהחלט לכוון מתקפה אל מטרה צבאית, כמו מפקד בכיר בג'יהאד האסלאמי, גם כשיודעים שייפגעו בלתי מעורבים, כל עוד התועלת הצבאית מהשמדת המטרה עולה על הנזק הזה. זאת אומרת, בפירוש אפשר לתקוף, גם כשיודעים שייפגעו בלתי מעורבים, כל עוד זה עד רף מסוים. עכשיו, אני אומר לך שאני ראיתי עכשיו ביומיים האחרונים איזושהי גאווה גדולה מזה שהלכו לתקוף בורות שידור והסיטו את התקיפה או ביטלו את התקיפה כי ראו ילד או שניים. אנחנו נראה את הקטע הזה בהמשך. לא בטוח שזה אירוע להתגאות בו מבחינת שזה איזשהו יישום מבריק של האירוע הזה. צריך להבין משהו. בסופו של דבר המשגר הזה, בורות השיגור האלה, הם יראו אם הם לא יושמדו, והם יראו אם יפגעו אולי בילד ישראלי. כלומר, האפשרות, המצב הזה שבו מעדיפים לא לראות כדי שלא ייפגע ילד באזור, זה בעצם גובל בהעדפת דמו של הילד הזה על דמו של הילד שלו ייפגע. הנה, אתה מדבר על הקטע, בוא נראה רגע את הקטע הזה, וניכנס לדיון טיפה יותר רחב על האירועים שאנחנו צופים ורואים בימים האחרונים. בוא נראה את הקטע. יש דקה להטלה. יש פה ילד בחוץ, 40 מטר, שניים, חדן, מתקרבים, חדן. אנחנו ברחב בעבור בטר. יש פה גם בן אדם, ב-40 מטר. הנה, מדויק, חדל, חדל, רואים, מזהים ילד. אז יכול להיות שהחדל הזה הוא זמני ואפשר להשמיד את המטרה בלי ליצור סיכון לעורף הישראלי. אבל אם יש פה ויתור על תקיפת בורות שיגור, מתוך קבלה של מצב שבו הבורות האלה יירו ויפגעו. יש גם ילדים שמסתובבים ברחוב בסדרות, אגב. ואם המשגר הזה יפגע בהם כי הוא לא הושמד, יש כאן פשוט העדפה של דם אזרחי אויב על דם אזרחי מדינה, שזה הייתי אומר שיבוש של התפקיד הראשי של מדינה, שהוא קודם כל להגן על אזרחיה. אגב, זה גם לא מחויב על פי המשפט הבינלאומי.